את כבר יודעת שרושם ראשוני כן קובע, אבל את לא יודעת מה צריך לעשות כדי להיות בולטת, לשדר ביטחון, כך שלא ישכחו אותך. אם חיפשת לקבל טיפים בסטיילינג אישי מנצח, הסרטון הזה הוא בדיוק עבורך. שמי סיגל מורגן, ואני מנטורית וסטייליסטית אישית לנשים שרוצות לשדר נוכחות וסטייל. אני משלבת תכנים של העצמה רגשית יחד עם לימוד תורת הסטיילינג האישי, כדי שגם את תוכלי להרגיש בטוחה ונוכחת בלבוש ובשפת הגוף שלך. היום נדבר על מדוע רושם ראשוני הוא קריטי עבורך, כאשר את ניגשת לרעיון עבודה, דייט או לכל פגישה חשובה אחרת. נשים רבות משננות את המשפט, אין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני, אבל באמת לא ממש יודעות כיצד ליישם אותו. כולנו רוצות לקבל עבודה טובה, להצליח בדייט עם בחור, רוצות לבלוט, אבל לרוב מתאכזבות ובטוחות שזה בגלל שאנחנו לא מספיק יפות, מוכשרות או עשירות. רושם ראשוני נקבע תוך מספר שניות במפגש עם אדם חדש. באופן לא מודע, האדם כבר הרגיש אם יש לו כימיה איתך, אם את משדרת אמינות, אלגנטיות, ביטחון, אם את יכולה להשתלב בארגון שלו, או כבת זוגו בחייו האישיים. אז איך את עושה את זה? הגדירי לעצמך מהו הרושם שאת רוצה לשדר. ערכי רשימה של תכונות שאת רוצה לשדר, כמו יוקרה, אמינות, אצילות, אסרטיביות. בדקי מה האופי והשפה הארגונית של המסגרת שאליה את רוצה להתקבל, והתלבשי בהתאם לקוד הלבוש המצופה ממך. כך לדוגמה מזכירה במשרד עורכי דין, תתלבש באופן קלאסי ומחויט. לרעיון עבודה, מומלץ ללבוש בגדים בצבעים ניטרליים, מחויטים, שמשדרים אמינות. הקפידי על צבעים עסקיים. הצבעים המומלצים הם לבן, שחור, אפור, כחול, אוף ווייט ולבן על גווניו. נעלי עקב סגורות, חובה ותכשיטים עדינים. אם את יוצאת לדייט, לבשי בגד קלאסי, סמלה, חצאית וחולצה או חליפת מכנס. הקפידי ללבוש בגד לא חושפני ולא צמוד, בגד שנוח לך בו ומשדר אמירה אישית. שמרי על הליכה זקופה, חיוך ומבט לעין. שפת הגוף מעידה על רצון לקשר, מבט ישיר, הקשבה, חיוך ולחיצת יד. אז את מוכנה ליישם את הטיפים? אני בטוחה שכן. אני מזמינה אותך לעשות לי לייק, להגיב ולהמליץ על הסרטון גם לחברה טובה. תודה שצפית. בסרטון הבא נלמד על מהו מבנה הגוף שלך ומהם הגזרות שיעלמו אותך. הסרטון שיעזור לך לבחור את הבגדים המדויקים והמחמיאים ביותר למבנה הגוף שלך. נתראה בסרטון הבא.